נובמבר נכנס עם הרוח ימנית 32 רוב הניתוק פיימר יוסי, את יוסי, הנה אלפא הוטל בתרמלים, אלפא הוטל קצת מעלינו, בתקווה שנגיע לגובה שלו. יום יפה מעל באר שבע. הטרמיקה הזאת תרמה לך 1,000 רגל. נעלם מהזין הזה, הנה. מה? בסדר, אלפא הוטל. הנה הוא. הוא לא שומר, הוא עושה מה שהוא רוצה. זה... איך קוראים לו? אבי דגן שם. בסדר, לא הגענו לגובה. כן, זה אבי דגן. אלפא פוקס נובמבר נכנס בסיס ימנית 32 כמה הוא מצא ככה? אבי? לא יודע. אתה בקשר עין עם אלפא הוטל? אלפא הוטל מגרום זולו? אני רוצה לשמוע 180 איתנו. אתה רואה אותו? סמן אלפא פוקס נובמבר נכנס פיינל קצר 3 תראה, זה אמור להתחזק הטרמיקה, היא נחלשת. תמיד כשאתה מגיע לענן היא נחלשת. לא. מה פתאום? הטמפרטורה נופלת בתוך הענן. עוד לא הגענו אבל. זה בשוליים. הנה היא פה. היי, נסחפה קצת, כן. הנה היא. בעיקרון לתימן נשמע קצת בחוצה 2